אחת ממצוות התורה, לא תחמוד, בהר סיני, בו העולם אסף את כולנו. כל הנשמות שלנו היו שם, ושמענו מפי השם לא תחמוד. ובאמת השאלה שנשאלת, איך אדם יכול להתגבר על הדבר הזה? הרי חמדה, תאווה, קנאה, תכונות אנושיות בסיסיות. אדם רואה בית נאה, אומר לעצמו אני גם רוצה, לא היה מזיק. רואה מכונית נאה, הוא גם רוצה את המכונית הזו. וכל שאר הקניינים של העולם, אדם מתאווה מטבעו, ואת אומרת לא תחמוד ולא תתאווה. איך אפשר לצוות על דבר כזה באמת? הרי זה מין אוטומט, זה אינסטינקט שטבוע בנו. האבן עזרא, אחד הקדמונים, הפרשנים, אומר דבר מדהים. הוא אומר, הכפרי, בן כפר, אדם מאוד מאוד פשוט, מאוד גס, הוא אף פעם לא מעלה בדמיונו. ולא מתאר לעצמו שיום מן הימים הוא יישא את בת המלך. היא לא ברשימת השאיפות שלו, היא לא נמצאת ברשימה שם. למה כי הוא יודע שזה בלתי אפשרי? אין סיכוי. גם אם העולם מתהפך, מה פתאום? איך יכול להיות שכפרי יישא את בת המלך? הענוגה, האצילה, המלומדת, המשכילה. היות וכך, הוא בכלל לא חושב. שיש סיכוי כזה, אז הוא בכלל לא משתוקק לזה, הוא בכלל לא מדמיין את זה אפילו. היא לא חלק מרשימת המטרות שלו בחיים. אומר האבן עזרא, אם יהודי יאמין באמונה שלמה, שמה שמגיע לך, אתה תקבל. אין אדם נוגע במוכן לחברו כמלוא נעימה. אם דבר מסוים היה אמור ויכול לסייע לך בעולם, היית מקבל אותו. ואם אין לך אותו, כנראה שאתה לא צריך. אם אדם היה חי בהכרה כזו, לא הייתה לו קנאה. הוא יודע, אני והדבר שאני משתוקק אליו, אני ומושא הערצתי, זה דבר שהוא בלתי מושג. אני, אני ממשיל את זה לדבר יותר פשוט. בואו נחשוב לעצמנו, איזה בן אדם אתם מכירים? אדם מן השורה ששואף להיות נשיא ארצות הברית. מה, מה, איזה סיכוי יש לישראלי להיות נשיא ארצות הברית? רגע, שלא תטעו, כמובן שכל מי שהוא יהודי. הוא נחשב פי כמה וכמה מנשיא ארצות הברית, בלי ספק. אבל אני שואל, האם בדרך הטבע, אתם מכירים בן אדם בתל אביב שרוצה להיות נשיא ארצות הברית? לא. זה לא חלק מרשימת המטלות שהוא אה, שם לעצמו. הוא מבין שזה אין סיכוי. אותו דבר בעניינים הללו. אומר אבן עזרא, איך נוכל להתגבר על החמדה, על התאווה, על הקנאה שיש לנו כלפי קניינים של הזולת, שנאמין באמונה שלמה שמה ששלו, שלו. שאם זה היה מגיע לי, אם השם היה רוצה וזה היה טוב לי, הייתי מקבל את זה. מאחר שזה לא קיים ואין לי, כנראה אני לא צריך את זה. זו הדרך הנכונה להתגבר ולשמוח בחלקנו. כמו שאומר התנא באבות, איזה הוא השיר, השמח בחלקו.